במשך שעה דופקים 10 מחבלים בערך על הממד, צעקות בערבית, זה היה שעה מאוד מאוד מתוחה, והרגשנו בפחד שלא יתואר, ואחרי שעה הם מצליחים לפרוץ את הממד, ומוצאים אותנו, את 4תנו, לבית, ליד, שכבר בו שהו 8 בני ערובה נוספים, אנחנו מצטרפים ל8 האלה, ואנחנו הופכים להיות בערך כ12 בני ערובה, עם 40 מחבלים, ששומרים עלינו. אני מקצרת לך את הסיפור, הם מתעללים בכם? הם לא מתעללים בנו, הם מתנהגים אלינו בצורה מאוד אנושית, זה אומר שהם שומרים עלינו. כן, מה זה אומר אנושית? שומרים עלינו, הם נותנים לנו לשתות פה ושם, שהם רואים שאנחנו בלחץ, הם מרגיעים אותנו. הייתה תחושה מאוד מאוד מפחידה, אבל אף אחד לא התנהג אלינו באלימות. למזלי, לא קרה לי מה שאני שומעת בתקשורת. קרו דברים איומים ונוראים. נכון, אבל אחרי שעתיים, בקיצור, בהתחלה לא היה שום גורם ביטחוני איתנו. אנחנו אלה שהתקשרנו במשטרה יחד עם החוטפים, כי החוטפים רצו שהמשטרה תגיע, כי המטרה שלהם הייתה לחטוף אותנו לעזה. הוא מחליט להיכנע, אני לא מודעת לזה באותם רגעים, זה בדיעבד. הוא מתחיל להתפשט, הוא קורא לי ומתחיל לצאת איתי מהבית תחת אש. אני צועקת בזמן הזה לימ"מ כשהם יכולים לשמוע אותי, שיפסיקו לראות כן. ואז הם שומעים אותי והם מפסיקים לראות. אני רואה על הדשא של בגינה של האנשים מהקיבוץ, שיש 5 בני ערובה ששוכבים, או 6, על האדמה בחוץ, ממש כצאן לטבח, מול הירי של הימ"מ שלנו והמחבלים. הטרוריסטים ירו בהם? לא, הם נהרגו מהחילופי ירי, תבין שהיה חילופי ירי מאוד מאוד קשים. זאת אומרת, יכול להיות שזה כוחותינו ירו בהם? כשניסו לחסל את החוטפים, את החמאס? כן, חיסלו את כולם, כולל בני ערובה, כי היה שם חילופי ירי מאוד מאוד קשים. אני משוחררת בסביבות השעה 5:30, ב8:30 כנראה מסתיימת הלחימה, אחרי שהיה חילופי אש מטורפים, אפילו 2 פקזים של טנק שירו לתוך הבית, שזה בית קיבוצי קטן, זה לא איזה, רואים את זה בחדשות. כן. זה לא מקום גדול. וברגע הזה כולם נהרגו, היה שקט חוץ מניצולה אחת שיצאה, הדס דגן, וזהו וגם. איך כולם נהרגו? מהחילופי אש. מהחילופי אש, כלומר יכול להיות שגם זה מאש כוחותינו? חד משמעית. כן? וככה אני מאמינה. אוי, זה נשמע כל כך רע.